טוב לכם, אנחנו בתוכנית הכלכלית, שלום לכם, אני שמח שאתם איתנו. תראו, כל הכבוד לשמאל שהצליח להעביר נושא מהשחיתות של מנדלבליט ושי ניצן לצוללות, אז בואו נדבר רגע על כלכלה וצוללות, ואני אנסה לפשט את זה בפחות משתי דקות. נתניהו קנה מניות בחברה שמייצרת חומר גלם, שממנו חברה אחרת מייצרת אלקטרודות, שהן משמשות בחברה אחרת לייצור פלדה לצוללות. החברה שמכרה צוללות לישראל הצהירה שלא רק שאין לחטיבת הצוללות של הקשר עם החברה שנתניהו היה בעל מניות בה, גם אין לה קשר עם החברה שקנתה חומרי גלם מהחברה שנתניהו היה בעל מניות בה. אז אמרו בשמאל, אולי יש קשר עקיף כלשהו? עשיתי פעם חישוב ויצא לי שאם הפלדה של הצוללות שנמכרו לנו יוצרה בעזרת אלקטרודות שנרכשו מחברה שקנתה חומרי גלם מהחברה שנתניהו היה בעל מניות בה, לפי חלקו של נתניהו בחברה הוא הרווח משהו כמו בין 10-20 שקלים. השמאל טוען שנתניהו קנה את החברה בזול ומכר אותה ברווח של 16 מיליון שקלים. על זה לפיד בנה את המנטרה שנתניהו קיבל מהצוללות 16 מיליון שקלים. בדקתי גם את זה. קנה אותה בתזמון מצוין ומכר לאחר שנים בעסקה אסטרטגית לחברה גדולה שמאוד רצתה את הפעילות והרוויח הרבה כסף. לפי טענת השמאל, וורן באפט, גורו ההשקעות האמריקאי, צריך להיכנס לכלא בערך ל-2,000 שנה. כשהחברה נמכרה, נתניהו מכר את המניות שלו רגע קודם וקיבל מזומן אבל פחות, אז זה כבר ממש חשוד. מה לעשות שזו פרקטיקה עסקית ידועה בכל העולם, שהמוכר המרכזי של חברה מתחייב בעניינים משפטיים במחירה, ובעלי המניות שלא רוצים להתחייב, מוכרים קודם ומקבלים מזומן אבל פחות. פרקטיקה ידועה בעולם, כנראה פחות ידועה לאנשי רק לא ביבי. בקיצור, הבנתם. ובכל זאת, אני לא מתנגד לוועדת חקירה לצוללות, אבל עם עוד שתי ועדות חקירה, אחת לשחיתות בבית המשפט העליון ולהטייה השמאלנית קיצונית שלה, והשנייה לשחיתות במערכת המשפטית ולאכיפה הבררנית. רוצים לחקור בבקשה? בואו נפתח הכל. אבל שפו, איך הצלחתם להעביר נושא מהשחיתות של מנדלבליט ושי ניצן? זהו, ואנחנו אומרים שלום לעורך דין אלדד קורא, שותף מנהל בעמית פולק מטלון ושות. הלן, ערב טוב. אנחנו מארחים אותך פה כי בשבוע שעבר אירחנו את מנכ״ל איגוד חברות הגז בנושא הסכסוך בין חברת החשמל לנובל אנרג'י ושברון. ותשמע, אני רק אסביר לצופים שלנו ממש בקטנה, חברת חשמל יש את החוזה הגדול מול מאגר תמר עם 6.3 דולר ליחידת חום, והיא רוצה עכשיו לקנות בעוד חוזה. בהרבה יותר בזול, כי היא קונה מלוויתן בכמה? ב-4.3, נכון? ב-4.3 דולרים היא קונה מלוויתן? ב-4.8 היא קונה מלוויתן, ומכם היא רוצה לקנות בעצם ב-4.3. משמעותית מתחת ל-4.8, 4.30, קצת פחות מזה, זו נוסחה קצת יותר מורכבת. ואתה מייצג 53% מבעלי מהשותפויות במאגר תמר בעצם, שרוצות למכור לחברת חשמל בזול, אבל נובל / שברון ודלק מתנגדות. תסביר לנו קצת איך זה קורה ולמה. זה נורא פשוט. במאגר לוויתן, לקבוצת נובל / שברון עם דלק, יש 85%. מצד שני, במאגר תמר יש להם רק 47%. זאת אומרת, על כל יחידת חום שנמכרת מתמר הן מקבלות 47 סנט, ועל כל יחידת חום מתמר הן מקבלות 85... מלוויתן, סליחה, הן מקבלות 85 סנט. זאת אומרת, ברור איפה נמצא האינטרס שלהם, אבל יותר משמעותי מזה ויותר חמור. מבחינתם לעצור את המחירות במאגר תמר ולמכור יותר מלוויתן, כי מלוויתן הם מרוויחים יותר. שיהפוך להיות מאגר רזרבה שלהן, והם ימכרו רק מלוויתן. ואתן המפסידות, אבל איך במתווה הגז מונים כזה מצב? אני עוד שנייה אחת, כן. עוד משהו בנקודה הקודמת. החשיבות היא לא רק 47 ו-85 סנט. זה 47 סנט שעליהם משלמים כבר מעכשיו היטל שישינסקי, כי תמר כבר הגיע לשלב שמשלם היטל שישינסקי, ומלוויתן יש להם עוד שנים למכור ב-85 סנט נטו. זאת אומרת, זה לא רק הבדל בין 47 ל-85, זה הבדל בין 47 פחות היטל שישינסקי, שמדינת ישראל אמורה ליהנות ממנו במספרים דמיוניים. הרווח שלהם מלוויתן עצום, מתמר קטן. נכון. ולכן מטבע הדברים, הם מנווטות את המחירות, עושות הכל כדי שלוויתן תמכור ושתמר לא תמכור. סיטואציה, בדיני תחרות, סיטואציה מאוד מאוד בעייתית. כן, זאת אומרת, דלק ונובל בעצם, או שברון, עכשיו אומרות, לא נמכור מתמר לחברת חשמל בזול, אתם רוצים, תקנו מלוויתן. נכון. אבל בלוויתן מוכרים יותר ביוקר. למה? כי כאילו אין תחרות עם תמר, כי תמר... ואיך בכל זאת יוצרים את התחרות הזאת? מתווה הגז, האדריכלים שלו חשבו על הסיטואציה הזאת. היא לא סיטואציה מפתיעה, כי יש בעלות צולבת. כדי למנוע את המצב הזה, שבו נובל ודלק יכולות להפריע לתמר להתחרות בלוויתן, הרי
ניגוד העניינים שלהם הוא זועק לשמיים, כדי למנוע את זה, יצרו מצב שאסור לדלק ולנובל להפעיל זכות וטו. אסור להם למנוע עסקאות שיתר השותפות בתמר, אותם 53% ללקוחותיי. רוצים אתם? רוצים. אם אתם רוצים למכור לחברת חשמל בזול, אז חייבים. נכון. בא מתווה הגז ואמר, החל מהמועד הזה, למעשה אסור להם להפעיל זכות וטו. אוקיי. בגלל פרשנות, אני ארשה לעצמי להגיד, של קצת בעייתית או מאוד בעייתית של משרד המשפטים, הם אומרים, כן, הם מפעילים זכות וטו, לדלק אסור להפעיל זכות וטו, אבל לנובל שברון מותר עדיין בשנה הקרובה להפעיל זכות וטו, ולמעשה לפגוע קשות מאוד בתחרות. בשוק שהוא דרמטי בחשיבותו, שוק שמדינת ישראל אמרה שהוא תרם תרומה ישירה של 60 מיליארד שקל מאז שתמר מוכרת למשק הישראלי. אני אגיד משהו לקהל שלנו ולא לך, כי אני לא רוצה לערבב אותך בפוליטיקה, אבל לא שאלתי אותך, אבל אם במשרד המשפטים היה מישהו שבעד תחרות, אז הם היו מפרשים את זכות הווטו בצורה נורמלית שלה, שלא למנוע תחרות, אבל כששם את ניסנקורן, שאין לו מושג מה זה תחרות, אלא רק הסתדרות, אז ככה זה עובד. סליחה, זה הפרשנות שלי. כן. אני אומר רק דבר אחד, בדיונים שלנו לא פגשנו את ניסן קורן, היו שם משנה ליועץ המשפטי לממשלה, וצוות מאוד נכבד שם. הסיטואציה היא יותר... רוח המפקד, אבל... הסיטואציה היא עוד יותר הזויה, אני ארשה לעצמי לומר. נובל עצמה טוענת, איסור הווטו כבר נכנס עלינו לפני כשנתיים. אנחנו רק לא מפעילים זכות וטו. הייתה להם איזושהי טענה שההתנהגות הזאת היא לא הפעלת זכות וטו. אנחנו אומרים, לא. איסור הווטו נכנס אליכם כבר עכשיו, ואתם מפעילים זכות וטו. על המחלוקת הזאת הלכנו לרגולטורים, משרד המשפטים, משרד האנרגיה, והם אמרו, למרות שנובל אומרת שאיסור הווטו חל עליהם כבר עכשיו, המדינה אומרת להם, לא, אנחנו מוותרים לכם, ואיסור הווטו ייכנס רק בעוד שנה. עכשיו, חברת חשמל... סיטואציה מוזרה. חברת חשמל שרבה עם שברון ועם זה, והם בריונים וזה, אתה מבין אותם שבעצם הם קונים היום ב-6.3 דולר, כשבזן קונה ב-3.8, כשאתם מציעים לה ב-4.3, אתה מבין את זה שהם מתחרפנים מהדבר הזה? א', בצדק, ולכן הם משלמים, והם אומרים שהם משלמים תחת מחאה, ואין לי ספק שעוד נבלה הרבה מאוד בבתי משפט, כי אנחנו מדברים פה על מחלוקות שהמשמעות שלהן היא משמעות של מיליארדים. כן. תבינו, רק ההבדל הקטן לחודשים הקרובים בין מה שאנחנו מציעים לחברת חשמל לבין מה שנובל רוצה שחברת חשמל תקנה ממנה, הוא סכום צנוע של 60 מיליון דולר. 60 מיליון דולר לחברת חשמל. 60 מיליון דולר זה לא מוסיף רק לרווחים של חברת חשמל. זה חשבונות החשמל של כל אחד ואחד מאיתנו. אתה יודע, שברון מצייצת, מפרסמת בטוויטר, בכל מיני מקומות, אנחנו גאים להצטרף ולהיות חלק מכם ולהיות חלק. אתם רוצים להיות חלק מאיתנו? תהיו גם הוגנים, תהיו פיירים ותאפשרו תחרות. עורך דין אלדד קורש, שותף מנהל בעמית פולק מטלון ושות, תודה רבה לך שבאת. ערב טוב. אנחנו עוברים לפרסומות, כבר חוזרים, תשארו איתנו, נושאים מעניינים. חזרנו אליכם, ואנחנו רוצים לדבר על הנושא שנמצא היום בכותרות, וזה החוק למניעת אלימות כלכלית. ואנחנו בנושא הזה עם חברת כנסת לשעבר עידית סילמן מימינה, אפשר להוריד את המסכה, ועם שרון גולד, נציגת פניות הציבור בבנק הפועלים, נכון? אפשר גם להוריד את המסכה, אנחנו איתכם. ואנחנו רוצים קודם כל לדבר על החוק הזה, עידית. החוק הזה בא מהליכוד, אבל ימין המתנגדים, לדעתי בצדק, בואי תסביר לצופים, ככה בקצרה, מה החוק אומר ומה אתם אומרים בנושא. תראה, זה לא מה אנחנו אומרים בנושא, הדעות כמובן הן מגוונות, ואני חושבת שצריך להבין מה המהות של החוק הזה. יש כאן חוק שהגיע לוועדת חוקה, ועדת חוקה, חוק ומשפט, החוק למניעת אלימות כלכלית בין בני זוג מה הוא אומר? והמשפחה. זאת אומרת, הוא מנסה לסדר את כל מערכת היחסים הכלכלית, הממונית, כמו שניתן לומר, כל הפיצויים הכספיים בתוך המשפחה. זה בעצם אומר בצורה כזאת או אחרת שכל אחד יכול לבוא ולתבוע בתוך מערכת המשפט, כל אחד מתוך המשפחה, גם אם זה גם הילד, גם אם זה סבא וסבתא, גם אם זה דודים וגם אם זה גיסים. יש גבול, בתוך המשפחה, יש הגבלת גיל? זאת אומרת, לא שבתר בה יכולה להגיש זה? יש הגבלת גיל, אבל כן, יכולים לבוא ולתבוע. אחד הדברים הבעייתיים, ותראה, בדרך כלל כשחוק מגיע לוועדת חוקה, הוא מגיע כדי לדון בו בוועדת חוקה. מה שאנחנו ראינו השבוע בכנסת, זה לא ממש היה דיון, זה היה חלופה של צעקות.
כי גם אם יש מהות, ובוא נזכור מה המהות פה, המהות פה לבוא ולהגן בנושא של אלימות כלכלית בין בני זוג, או באמת בין אנשים, וזה בסדר גמור, המהות היא נכונה. אבל צריך לראות איך לא מתקנים עוולה אחת, ומייצרים עוולה אחרת שבעצם מכניסים את כל מערכת השיפוט והמערכת המשפטית אל תוך המשפחה, בצורה כזאת שהיא יכולה להתחיל, אגב, גם ההגדרות בחוק הן טיפה סובייקטיביות, זאת אומרת, הרבה מסתמך על תחושות, הטלת אימה, זאת אומרת, אני יכולה לפרש את הטלת אימה בצורה אחת, בן אדם אחר יכול לפרש את הטלת אימה בצורה אחרת, ומגוון התחושות למיניהם והרגשות לא בדיוק מוגדרים שם. ולכן אני אומרת, הבעיה? הבעיה היא שאנחנו מכניסים את השופטים הביתה. אנחנו יודעים ששופטים, מערכת המשפט אוהבת להתערב, ואוהבת אקטיביזם שיפוטי, ואוהבת אחר כך לקבוע הכל, ובסוף מערכת המשפט תקבע, היו תקדימים בבגץ, כמה דמי כיס צריך לתת לילדים, וכמה זה, וכמה זה, כי הילדים יכולים לתבוע אם הם לא קיבלו מספיק נכון. דמי כיס, והם לא קיבלו, יש כאן איזושהי לגיטימציה יתר, זה מטורף, בעיניי זה מטורף. שיפוטית. עכשיו אני אקטיביסטית, פמיניסטית, מאוד בעד נשים, ובכלל, מאוד הייתי שמחה לסדר את כל הנושא של הפגיעה הכלכלית והאלימות הכלכלית. אבל צריך לראות שמסדרים את זה נכון, וכשחוק מגיע לוועדה, צריך לדון במהות שלו ולראות, אולי נכון לעשות תיקון לחוק אחר. הרי יש לנו חוק יחסי ממון, ויש לנו את חוק אלימות במשפחה עם הסעיף השלישי בו, שמדבר על הנושאים האלה, וצריך לראות איפה זה לא נמצא. ואיפה שלא נמצא הנושא הכלכלי, להכניס אותו שם, אולי אפשר לעשות תיקון לחוק. שם אולי לחזק, אבל לא להכניס את השופטים הביתה, ולא ששופט יקבע. הרי מערכת יחסים בין בני זוג ובכלל המשפחה היא כל כך מורכבת, עם כל כך הרבה ניואנסים, יבוא שופט מבחוץ, ועכשיו יקבע מי אמור לקבל איזה כסף וכמה, ומי אמור להוציא כמה, זה מטורף. אבל שנייה אחת, אני רוצה דווקא לגשת אלייך, שרון. אנחנו לא מדברים איתך על פוליטיקה, אנחנו מדברים איתך על עסקים ובנקאות וכספים. ואני ביקשתי לדבר איתך כי יש פה מצגת של בנק ישראל מאוד יפה שקיבלתי, של אגף הפיקוח על הבנקים, שבאה ומסדירה את כל הדברים האלה כבר מזמן. זאת אומרת, יש לי פה בנקים שמגדירים אנשי קשר יהודים שילוו נשים במצבי מצוקה כלכליים. תסביר לנו קצת מה אתם עושים למשל, כי זה בעיניי הדבר אולי הכי נכון, כל הסביבה וכל הארגונים מסביב שהם צריכים לעזור בפתרון הבעיות האלה. אז אני אשמח לפרט. איגוד הבנקים, ביחד עם הפיקוח על הבנקים, יזמו לפני כשלוש שנים את האמנה לזמינות בנקאית. האמנה הזאת היא אמנה וולונטרית, והיא מחייבת את כל הבנקים ואת חברות כרטיסי האשראי. ובעצם המטרה שלה היא לסייע לנשים שרוצות בעצם להתחיל להתנהל באופן עצמאי אחרי פרידה מזוגיות, ולהתחיל להתנהל באופן עצמאי. אז המעטפת של האמנה היא כוללת גם את הליווי הפיננסי, וגם כוללת את ההתנהלות פיננסית נכונה, להסביר איפה, אם בכלל, אם יש חשבון בבנק, מה יש בחשבון, איך מנהלים חשבון בנק, מהמקום המאוד בסיסי. על מנת שאנשים, אנחנו עובדים עם עובדות סוציאליות שנמצאות במקלטים לנשים מוכות, ובשנה האחרונה האמנה הזאת הורחבה גם לקהילה, כלומר, יחידות רווחה בעיריות, זה עוגן על ידי משרד העבודה והרווחה, יכולות גם לפנות אלינו לנציבי פניות הציבור בבנקים השונים, ואנחנו נותנים את הסעד ומהווים בעצם את חוט המקשר בין אותה אישה מוכה בסיוע אותה עובדת סוציאלית אל הבנק. הסיוע הוא מאוד רחב, הוא כולל בעצם טיפול מאוד כולל מיידי, הזמינות שלנו מאוד גבוהה, כמעט 24 שעות ביממה אנחנו זמינים, ואנחנו מסייעים, ניתן כמה דוגמאות. אני רואה, דרך אגב, סליחה, אני רואה פה ש-540 נשים נפגעות אלימות קיבלו סיוע מהבנקים, בעצם מ-2016, אני רואה שאתם מדברים על חינוך פיננסי במקלטים. נכון, אנחנו עושים הדרכה לחינוך פיננסי במקלטים, אנחנו עושים גם פעילות קהילתית עם הנשים ועם הילדים שלהם. אגב, גם יש ממש דברים אקטיביים, כמו הגנה על כספי מענק הסתגלות מעיקול ושיבודים. אני רואה פה ממש דברים אקטיביים שבאים ומגנים על אנשים שסובלות מאותה אלימות כלכלית. אנחנו מלווים אותם בלפתוח חשבון עצמאי, שלשם יכנסו כספי הקצבאות שהם יוכלו למשוך אותם. אנחנו מלווים אותם בהסדרי חוב, כן. כי לעתים הבעל, בן הזוג, זה יכול להיות גם הפוך, כן, אבל לפעמים כן. יש חובות בחשבון שהאישה כלל לא מודעת אליהם, אז מלווים מדהים, אותם. זה מדהים, זה מדהים. עידית, אולי לסיכום, אנחנו צריכים, רגע, שנייה, אנחנו צריכים לסיים. לסיכום, אולי בעצם המערכת הבנקאית וגופים דומים הם הפתרון, ולא להכניס את השופטים הביתה, שיקבעו מה דמי כיס של הילד. שבאמת, זה מה שרציתי להגיד. יש תוכנית למניעת אלימות נגד נשים ובכלל במשפחה,
שעברה כבר, ויושבת ומחכה, וגם אושר לה התקציב, והיא לא מיוסמת, שעושה בדיוק את הדברים האלה שאמורה לדאוג לחינוך, ולהרבה דברים שהם טרם ההגעה האחרונה לנקודת קצה של אלימות כלכלית ואלימות בכלל במשפחה. יש הרבה דברים, ואנחנו רואים עכשיו בקורונה שהכל, והיא יכולה להעיד שהכל מוצף למעלה, ואלימות במשפחה גואה, אנחנו רואים רצח של נשים. ואנחנו שואלים איפה המדינה במקומות האלה? ואני מצפה מחברי הכנסת, שידעו לצעוק יפה מאוד גם בתוך הוועדות ונגד החוק הזה, שילחו ויקדמו את הכספים של התוכנית הלאומית למניעת אלימות נגד נשים ובכלל במשפחה, כמה שיותר מהר. אגב, ועדת הביקורת של אופר שלך התכנסה ודיברה על זה שהדוח האחרון של מבקר המדינה שיצא בנושא של אלימות במשפחה ונגד נשים יצא ב-2002. זאת אומרת שכבר 18 שנה אנחנו נמצאים בלי שום דבר שקשור לתחום הזה על ידי המבקר. ואגב, הדוח של 2002 היה דוח שדיבר על עוולות מאוד מאוד גדולות שקורות בתחום הזה ודורשות תיקון. התיקון צריך להגיע וכמה שיותר מהר. תגידי, אנחנו אולי, את יודעת, אני אקח את זה טיפה לצד הפוליטי, תכף נחזור אולייך לצד העסקי, אבל אקח את זה טיפה לצד הפוליטי. אני, כשראיתי שניסנקורן נורא דוחף ונורא בעד, ובצלאל סמוטריץ' נורא נגד, הבנתי את העניין. זאת אומרת, ימין ושמאל. זה שוב, זה לא רק ימין ושמאל, זה שוב האקטיביזם השיפוטי נמצא פה על השולחן. יש את אותם אנשים שרוצים שבית משפט יקבע הכל במדינה הזאת. הם התיישו מדמוקרטיה, הם התיישו מהמשפחה המסורתית, הם התיישו מהכל. בית משפט, בואו תקבעו כמה כסף זה יוציא, כמה כסף זה יוציא, מי, אצל מי הקרס... די, בית משפט לא אמור לקבוע את הדברים האלה. השופט לא יודע מה קורה במשפחה, הוא לא מכיר. אנחנו בעצם צריכים לחנך גם את הילדים שלנו וגם את המשפחה בעצם, לדעת איך להתנהל בתוך עצמנו. כן, יש את החוק להסדר המדיניות בסכסוכי המשפחה שמדבר שכל תביעה כזאת צריכה לעבור הליכי גישור לפני כן. ואני באמת אומרת, זה דבר שהוא מבורך, כי אנשים צריכים לדעת גם איך להסתדר ביניהם, וכמו שאתה אומר, לא הכל הוא שפיט. וכן, אם יש נושאים מסוימים, הם צריכים לבוא בצורה מהותית ונכונה ולראות איך מתקנים אותם. אגב, ארז, אני מציעה שלא נסתכל על ימין ושמאל, ולא נחלק את המדינה שלנו, ודיברנו על זה בדיוק אנחנו פה בחוץ לפני כן. נסתכל על הלמעלה ועל הלמטה. כולם פה רוצים מצוינות ומקצועיות, וזה מה שנבחרי הציבור צריכים לייצר. כן. שרון, משפט סיום? אני מזמינה עוד גופים במדינה לתת יד, ומתוך שליחות, תחושת שליחות, לפעול ולעשות בנושא הזה של אלימות כלכלית. כולנו עם אותה, עם התחושה הזאת פועלים, ומהלך מבורך. כולנו יודעים שיש אלימות כלכלית, כולנו בעד נשים, וכולנו בעד הקטנת אלימות הכלכלית למינימום. השאלה רק איך עושים את זה, עם דרך פוליטיזציה ואקטיביזציה של מערכת המשפט, או בדרכים הגיוניות ונורמליות. שרון גולד, נציגת פניות הציבור בנק הפועלים, תודה רבה. עידית צילמן, חברת כנסת שרון ימינה, תודה רבה. תודה. ואנחנו פונים אליך, לטל ישועה, מחברת מטיילים, נכון? כן. טל, אתם, יש לכם צימרים בצפון, נכון? ואתם מפעילים רשת מלונות בעצם, כפרית נקרא לזה. ואתם באים היום ואומרים לממשלה, חבר'ה, תפעלו בהיגיון. נכון, אנחנו מפעילים 250 חדרים בגליל בשישה אתרים. ובעצם כשראיינו אותי בתחילת הקורונה, ממש בהתחלה, עוד לפני שידענו את המילה סגר, כשידענו שהולך להיות דבר כזה, ושאלו אותי מה אני חושב שהולך לקרות, אמרתי, תראו, אני רגוע, כי הצימרים בעולם זה הפתרון, זה לא הבעיה. בעולם של מגפות, בעולם שצריך ריחוק חברתי, זה, כבר ראינו את זה. בעצם הצימרים זה פתרון, אני רואה, אנחנו רואים את זה באירופה, אנחנו רואים את זה, בסך הכל, למחזיק אנשים, מגפה זה ניהול סטטיסטי. אתה אומר, איפה הסיכוי להידבק עולה ואיפה הוא יורד? ברור שבתוך הערים הסיכוי להידבק עולה, שצפוף, ובטבע הסיכוי להידבק יורד. אז הפעלה של צימרים, הפעלה של מערכים בטבע, היא הדבר הנכון לעשות. והתבדת. והתבדתי, כן. זאת אומרת שאנחנו חלק ממשהו שהוא משהו, שהוא משהו, שהוא משהו, אף אחד לא מסתכל על האירוע עצמו כאירוע עצמו. בדיוק דיברנו על זה בחוץ. שהוא חלק מההגמוניה הפוליטית. כן, כן. סוגרים לכולם. כן, חוץ מבלפור. ומה אתה אומר בעצם? לא, זה מדהים, 20,000 איש בבלפור אפשר, משפחה גרעינית בצימר אסור. למה? בגלל שלא משנה. מה, אתה שלחת מכתב למשרד האוצר, ובו אתה דורש מה? שיפתחו את הצימרים. שלחנו משרד בזה, ואמרנו שאנחנו רוצים שיפתחו את הצימרים. באותו סיבה, הצימרים זה פתרון.
תראו, יש 8,000 צימר בישראל. 8,000 צימר, חדרי רוח בישראל, שכולם מבודדים, כולם עברו לסגור חדרי אוכל בתחילת המגפה, עברו להגשה בחדר, ובעצם 8,000 איש זה בממוצע 3 אנשים בחדר, כי באים משפחות, 4, זה 24,000 איש, 25,000 איש שיכולים כל שבת, כל שבת, והיום בסגר, יכולים להיות מחוץ לערים. יכולים להיות במקום הרבה יותר פתוח, יכולים את הטירוף הזה שיש בבית להחליף במשהו הרבה יותר עברי, הרבה יותר קל. תאפשרו את זה כפתרון, אל תראו את זה כבעיה. זאת אומרת, את הדבר הזה אני אומר. אתה מדבר על תעשייה של 2.5 מיליארד שקלים בשנה, נכון? כן. שבעצם כמעט כולה בפריפריה. כולה בפריפריה. כולה בפריפריה. בשוליים שבשוליים מזה. כולה בפריפריה, רובה זה לאוטק, רובה זה משכורות. זאת אומרת, הצימרים עצמה זה באזור 1 מיליארד שקל, וכל אדם שיוצא אוכל במסעדות, אוכל באיזה, או בטייקאווי, נוסע, מפעיל עוד מערך שלם, ובסך הכל אנחנו בערך 2.5 מיליארד שקל, שרובם הגדול הופך להיות משכורות. שהמדינה סוגרת אותנו, זה פיצויים. זאת אומרת, זה אנשים שצריך לשלם להם שכר. כשהיא פותחת אותנו, אנחנו גם עובדים, עולם שלם שמשכורות זורם, זה באמת משהו שאני לא מבין, כי זה משהו שהוא לא הגיוני לחלוטין. כן. זה משהו שהוא לא הגיוני לחלוטין עכשיו. אבל יש מתווה לפתיחת צימרים עכשיו של שר האוצר? כן. ראינו את המתווה. אני אמרתי לך, המתווה בעיניי, זה שיש מתווה זה כבר טוב. זאת אומרת, לא אכפת לי, תכתבו את זה כך, זה שיש מתווה זה כבר טוב, זה כבר אנחנו, אוקיי, יש איזה היגיון שמתחיל להיכנס בתהליך. ראיתי שרוצים להתנות אותו בבדיקות, אני לא יודע אם יש מערך בדיקות, זאת אומרת, אני אומר, כל מה שתלוי בנו הוא קל לביצוע. יש לכם אבל מערך בדיקות בסדר, אבל יש לכם אפשרות לנקות את הצימר, לתאר אותו בין משפחה למשפחה, אין בעיה הרי, נכון? מתורגלים, כל החומרי הניקוי עברו לחומרי ניקוי מתאים כבר מזמן, בסגר, בסוף הסגר הראשון. התרגול של הניקיון, תראה, לא היה הדבקות, אני כל יום, הקיץ היה מטורף, היו עשרות אלפי אנשים, כל יום בדקנו מי נכנס, אתה בודק את הסטטיסטיקות, לא היו הדבקות. לא היו הדבקות. אדם, גם אם מגיע אדם חולה קורונה לצימר שלו, הוא רחוק, הוא לא, זה הרבה יותר מאדם של הגן ציבורי עם הילדים שלו. זה דבר שאני לא מבין, זה דומה נורא לטיסות שאמרו בזמנו, לא, שלא יטוסו בגלל הלכידות החברתית, ומה זה השטויות האלה? אם טיסות אפשר, אז תנו למטוסים לטוס, תנו לטייסים ולדיילים ולכל מערך התעופה לעבוד, ותנו לאנשים ליהנות בחול, ותנו לאנשים ליהנות בצימרים, כי באמת זה לא הגיוני, אין שום סיבה שאנשים ליהנות בצימרים. זה הרבה יותר גרוע שאתה כממשלה אומר, אפשר לנסוע לחול, אבל אי אפשר להיות בארץ, מה אתה אומר להם? אתה אומר להם שיותר בטוח, אתה קסם בזיכרון הלאומי, שיותר בטוח להיות בחול מאשר בארץ. זה הפוך על הפוך מבחינה מעשית, זה הפוך על הפוך מבחינה תודעתית, ובכל מותר, המדינה כאילו איבדה את עצמה. כאילו, כל זה, הכסף הראשוני, אנחנו משלמים כסף, אנחנו כמדינה משלמים כסף לאנשים ש... אתה יודע מה שמשגע אותי, כי בסוף זה קבוצות לחץ בסוף, וקבוצות לחץ מקבלות את מה שהן רוצות, ראו ערך בלפור וכל מיני כאלה, אבל בסוף, אתם, שאתם לא קבוצת לחץ, אבל אין שום בעיה לתת לכם, אתם לא מקבלים, למה? זה טמטום, אני לא יודע, אני לא מבין את זה. יש מאות ואלפים של בעלי, אנחנו לא קבוצה. כן. אנחנו עם 250 חדרים, אנחנו הקבוצה הכי גדולה. כאילו, יש 8,000. אולי אתם צריכים להתאגד וללחוץ? עזוב, אנחנו לא... תראה, יזמים, אנשים... אתם לא הולכים להפגנות. אתה יודע, אתה יודע מה זה אומר, זה אנשים שבאו כדי לעבוד. אנשים שעובדים לפרנסתם, הם לא אנשי מחאות, הם לא אנשים שבאו להילחם, הם באמת מבקשים דברים נורא בסיסיים ומינימליים. מלך הארץ, תן משפט לסיום, כי אנחנו חייבים לסיים. אני אומר, אנחנו הקמנו מערך, אנחנו כמשפחה, הקמנו מערך של 250 חדרים, לא קיבלנו שקל מהמדינה, אנחנו מעסיקים 100 אנשים בפריפריה, טל ישועה, מטיילים. תודה רבה, תודה רבה לכם. עוברים לפרסומות, תישארו איתנו. חזרנו אליכם, ואנחנו עם ההפגנה, הפגנת העצמאים, או הפגנה שתהיה היום בערב בכיכר רבין בתל אביב. ואנחנו מארחים פה שניים לכבוד ההפגנה הזאת, את משה בנישו. נכון, שאתה בעצם מהמטה להצלת תיירות חול. נכון. יש לכם כבר כמה מטות שם בארגונים והכל. וכן ברוז ממייסדי השולמנים, נכון?
לא, אתה יכול להוריד את ה... אפשר להוריד את זה. טוב, משה, בוא נתחיל איתך. מה אתם מפגינים עכשיו? מה אתם דורשים? מה הדרישות שלכם בהפגנה הזאת? קודם כל, חשוב להבין הערב, אנחנו ארגנו הרבה מאוד ארגונים. זו לא הפגנה נטו של סקטור מסוים. אספנו את כל הסקטורים הפגועים כרגע מהמצב הכלכלי שנוצר כתוצאה מהסגר השני, שהייתה הסכין האחרונה שהרגה הרבה מאוד אנשים שעובדים בתחומים השונים. יהיו הערב גם אנשי תיירות, גם משרדנים. הסכין האחרונה זה הסגר? הסגר האחרון הוא היה אחד האכזריים ביותר, אחרי שכבר התחלנו לנוע לכיוון. אם אנחנו לוקחים את הענף שלנו, התיירות, התחלנו כבר לראות תקווה, למכור כרטיסי טיסה, פתאום הסגר בשיא העונה, התקופה היחידה בשנה, שאולי עוד היינו יכולים טיפונת להתפרנס לפני שהחורף מתחיל באירופה, והכל נסגר לפנינו שוב עם מדינות אדומות באירופה, אבל הממשלה החליטה לסגור הכל. אתה יודע, הגענו למצב קטסטרופלי של נדבקים, של שיעור הדבקה, זאת אומרת, הסגר היה הכרחי? יכול להיות. אנחנו מקבלים את העניין הזה. זאת אומרת, ההפגנה היא לא על זה שהיה סגר. בוא, על מה ההפגנה היום? ההפגנה היום קורית לעניין הזה של המצב הכלכלי שלנו נקלענו כפרויקט. טיפלתם בפרויקט הבריאותי. אם הסגר היה נכון או לא הסגר היה נכון, יש מומחים רפואיים, כל אחד יחליט, וכנראה שגם התוצאות מדברות בעד עצמן. כרגע, המשבר האמיתי שמדינת ישראל מתמודדת איתו כבר 8 חודשים, זה אך ורק המשבר הכלכלי ברמות עוצמתיות אדירות. אתה הולך ברחוב ואתה רואה עוד חנות שנסגרת, עוד עסק שסגר, עוד ספר שלא יכול להכניס. אנחנו מכירים את זה, משה. מה הדרישות שלכם? אנחנו רוצים בדבר, הדבר החיובי, המיידי שצריך לקרות, זה מינוי פרויקטור כלכלי. אדם שיקח את הפרויקט הזה, כמו שהבאתם פרויקט בריאותי. אבל יש, שר האוצר. שר האוצר, נכון. שר האוצר, אבל הוא, אגב, מנסה לנוע, ואנחנו במגעים איתו ובשיחות איתו. נעשו ניסיונות לפתור ברמת מענקים ופיצויים. אנחנו רוצים למצוא את הדרך לחדש את הפרנסה לטובת כולנו. אנחנו לא נאמר שאנחנו לא רוצים מענקים, כי יש כל סקטור עם הבעיות שלו, אבל אנחנו רוצים שהממשלה תעשה הכל, הכל, כדי לפתוח מה שיותר את המשק בצורה אחראית, זהירה, בערים ירוקות לפתוח יותר, בערים אדומות לסגור ולאכוף יותר, ולנהל כבר את המשבר הכלכלי, כמו משבר שיכול להוביל לקריסה של בתי חולים, כל העסקים פה קורסים. אוקיי, אבל אתם מתעוררים בעצם עכשיו עם ההפגנה הזאת, כשבעצם קודם חיכיתם, זאת אומרת, לא קרה כלום. מה קרה עכשיו? הסגר זה תולדה של הקורונה, זה לא משהו שהממשלה רצתה לעשות. נכון. מה קרה עכשיו? אני ספציפית עוסק בעיקר בענף התיירות, שהוא ענף שכבר מושבת במשך 8 חודשים. במשך 8 החודשים האחרונים ניהלנו מגעים עם הממשלה, הסברנו להם את הבעיות הנקודתיות שלנו, הבאנו מומחים רפואיים שמראים שלטוס זה לא דבר מסוכן, כמו שזה נשמע כרגע, זה היה נשמע כמו סיפור דמיוני. אתה יודע שיש מומחים לכל דבר שיגידו אחרת. יש מומחים לכל דבר, אבל כאן כבר מדובר באמת בהוכחות אמפיריות חותכות, שמדובר בדבר שלא בטוח שהוא מסוכן. יש עניינים של מדינות אדומות, ירוקות וכולי, הגשנו מתווים לפתיחת השמיים, פעלנו במישור של הכנסת, גם יצאנו למחאות כשהנושא של ענף התיירות היה נקודתי, פגוע בצורה קשה, יצאנו לשטח, הפגענו ואמרנו, אנחנו כאן ואנחנו לא הולכים לחזור לעבוד בקרוב, ואז הממשלה התעוררה. אפשר לומר גם דברים טובים. המענקים והפיצויים משאירים חלק מבעלי העסקים עם הראש למעלה לנשום, אבל מדובר באמת, אם אתה מנתח את כל ההוגה, זה מצב באמת באמת קשה. חן ברוז, ממייסדי השולמנים. הדרישות שלכם תואמות לדרישות של שאר... תראה, קודם כל, אנחנו נמצאים שם בתחום הזה של העצמאים, בעלי העסקים הקטנים, הבינוניים. אנחנו נמצאים שם כבר לפני המילה קורונה. עזוב לפני, שנייה. מה הדרישות שלכם? אני מסתכל גם על הטייטל, כן. שולמנים והארגונים האחרים מפגינים בנפרד. אז קודם כל, אנחנו נמצאים, כן, בכל מקום שנמצאים העצמאים. בכל מקום שהבן אדם... אבל אם כבר התייחסת לסטרייק שיש לנו פה על המסך, אני התייחסתי כי... אתם לא חלק מההפגנה הזאת, אתם לא חלק מהמארגנים. לא רואים את הלוגו שלכם שם במודעות, אתם לא נואמים שם. אני אענה לך, קודם כל אנחנו נמצאים בכל מקום, אנחנו נמצאים בכל זמן, אנחנו נמצאים בכנסת, אנחנו נמצאים עם רפורמות בכל דבר. גם שחברי אמר על מענקים, יש לנו את המחלקת מיסים שהקמנו. אתם דורשים פרויקטור פרויקטור כלכלי כמו הארגונים אחרים? אנחנו דוחפים למענה מיידי, בכל זמן, באשר לעזור לכל עצמאי במדינת ישראל. זה סיסמאות. זה לא סיסמה. זה ההבדל, זה לא סיסמה. זה בדיוק הנקודה שזה לא סיסמה. תראה את היולדות. בוא נדבר רגע על משהו אחר. תראה את היולדות עכשיו במקרה הזה שאנחנו דיברנו. בוא נדבר על משהו אחר.
למה אתם היום לא בין מארגני ההפגנה ההיא, ולמה יש הפגנות לבד שהם לא משתתפים איתכם? זאת אומרת, אנחנו נמצאים, מתחילים פה פירודים ופיצולים. אם תסתכל גם על הפייסבוק ועל כל המקומות שאנחנו זה, אתה תראה פרגון מאוד מאוד גדול להפגנה. אתה לא תראה אותנו יוצאים אף פעם נגד קבוצה זו או אחרת, ואנחנו כן נהיה שם. עובדה גם אביר, שהוא אחלה בחור בעניין הזה שדוחף את הדברים. אביר, יושב ראש השול מנים, ידבר שם? ומייסד השול... הוא ידבר בהפגנה? הוא יעשה את ההחלטות, אם אינם או לא אינם. הוא איש אחראי מאוד. אנחנו רואים לנגד עינינו, ואני כן חוזר לזה, לטובתם של העצמאים, ולא משנה לי אם הם יהיו תחתיו או תחתיו או כל אחד אחר. המטרה היא בסופו של דבר להטיב עם העצמאים על הנזק שנעשה פה. 72 שנים. אני לא אפרוט לך פה את כל ההיסטוריה, אבל אם אתה רואה שאנחנו מניחים, יש לנו את דנה זטלאו שמתעסקת במיסוי, יש לנו היום, ימי חמישי, חלוקת סלי מזון, בהתנדבות מלאה, זה היה תפקידה של מדינת ישראל, ואנחנו נמצאים שם. אתה רואה שינויים בתוך מענקים שהיום, שזה דברים שאנחנו יושבים שם, ולא צועקים מחאה כזאת או מחאה אחרת. תגיד, שאלה... ישבתי עם אנשים, דיברתי עם אנשים שהיו ממארגני מחאות העצמאים, בעלי תפקידים, פרשו, עובדים היום מול שר האוצר, ואומרים, שמע, אנחנו משפיעים מבפנים. עכשיו, אני כל יום מקבל מסרון משר האוצר, לא אני באופן אישי, אלא אני מקבל מסרון ממשרד האוצר, כל יום עשינו עוד משהו ועשינו, רק היום קיבלתי שר אוצר מסייע לעצמאיות בחופשת לידה, עסקים חדשים שקמו בינואר פברואר, יקבלו סיוע בארנונה, התאמות, יקבלו החזר ארנונה של 95%, הצעת חוק ימי הבידוד תובא לאישור הכנסת, זאת אומרת, כל יום אני רואה ששר אוצר עושה עוד דברים ועוד דברים ועוד דברים, אולי, שנייה, אני אשלים את השאלה, אולי היא ארוכה, אבל אולי במקום, אתה יודע, להפגין נגד הממשלה, תבואו תתמכו, כל יום עושים משהו, כל יום מוסיפים, כל יום... אנחנו באים במצב של מצוקה. קודם כל, שיראו אותנו. שיראו אותנו, שיבינו את הזעקה שלנו. רואים אתכם, כל יום עושים דברים. אתם חושבים שכולם באים ומדברים וכל אחד... המצב הוא קשה מאוד מאוד מאוד, וחייבים להבין את זה. אני חייב להתייחס לנושא של השולמנים. במשפט לכל אחד, כי אנחנו צריכים לסיים. השולמנים, גם במאבק שלנו, של התיירות, התגייסו, הגיעו ותמכו. גם במאבק של התרבות, אתם תנסו ליצור פילוגים, אתם לא... אני חלילה וחס, חלילה וחס. היום... ויוצאים כולנו, כן. גם עם השולמנים וגם לא עם השולמנים, ומי שלא יהיה ומי שיגיע, עצמאי שיגיע לכיכר היום, וגם לא עצמאי. אוקיי. אנשים צריכים לחזור בסוף לבעל רבה. העסק שלהם. משה בנישו, תודה רבה. מטה להצלת תיירות חול, אני בעד אחדות. אני דואג שלא תהיה אחדות, אני בהחלט, בהחלט, בהחלט מאוד בעד אחדות, כי זה מאוד חשוב, חן ברוז ממייסדי השולמנים. תודה רבה. אנחנו עוברים לפה... רגע, מילה אחת, זה לציין, נתת לו משפט. משפט, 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 אבל משפט. אתה יודע, היום אני רואה משהו שבעצם מרתיח. אתה רואה בקשה של חברי כנסת ושרים להצטרף ולקחת חלק בעניין הזה ולעשות קיצוץ רוחבי. ואתה רואה שאף אחד לא מוכן להיכנס תחת האלונקה. זה דבר שאני חושב שמרתיח, וזה לא משנה באיזה... אוקיי. איזה מחאה תהיה. זה דבר שחייב לקבל מענה. חן ברוז, תודה רבה. ואנחנו, עם המצוקה הזאת של העצמאים, עוברים מנושא לנושא... באותו נושא. באותו נושא, כמו שאומרים, לגיל אורלי, מנכ"ל יבולים, נכון? יבולים, זהות עסקית. ואתה בעצם, אתם עשיתם סקר. נכון. שמגלה מגמות מאוד מדאיגות. האמת היא שאני ראיתי סקרים נוספים ומחקרים בנושאים האלה עם תוצאות מאוד דומות לשלכם. בואו תגיד לנו מה ראיתם. כן, הסקר לא מפתיע, הוא מראה תמונה קשה. כן. בדיוק אותה תמונה שדיברנו עליה לפני כמה דקות. אנחנו מדברים על מצב של 26% מהציבור מדבר על זה שאין לו כבר מסגרות אשראי לנצל. בערך 25% נוספים מעריכים שתוך... 3 חודשים יגרמו להם מסגרות האשראי. אני לא מדבר על חסכונות, מדברים על מסגרות האשראי. אנחנו מדברים על זה ש150,000 אנשים במדינת ישראל, דירוג האשראי שלהם יורד לנמוך מאוד כל חודש. זאת אומרת, אנחנו בקצב של עד סוף החורף הקרוב, סדר קודש של עוד 500,000 אנשים עם דירוג אשראי נמוך, וצריך לזכור, דירוג אשראי נמוך יוצאים ממנו אחרי שנתיים. הסקר מאוד מדהים, והדברים היחידים שמעודדים בו, זה מעבר לדאגה בציבור, יש גם עניין של לקיחת אחריות בתוך הציבור, ואולי זו אמירה, אם לא ידאגו לנו, אנחנו נדאג לעצמנו. כי שאלנו את האנשים, איך היית רוצה שזה ישתנה וזה? נתון מדהים של 40% מהציבור,
קבע שהוא הולך לעשות הכנסה נוספת בשנה הקרובה. סדר גודל של 26% רוצים שיהיה להם נכס נוסף בשנה הקרובה. כלומר, אנשים מבינים שהשיטה לא עובדת, שאף אחד לא ידאג להם, והם הולכים לפעול לטובת העניין הזה. תראה, יש כאן משוואה בלי פתרון. שזה חדשות מאוד טובות. יש פה משוואה בלי פתרון. אגב, זה לא שאף אחד לא ידאג להם. דואגים, אבל יש גם מגבלות לאוצר. 85 מיליארד שקלים או 140 מיליארד, תלוי איך אתה סופר את זה, כבר יוצאים, או חלקם לפחות יצא בדאגה לאזרחים. אני אגיד... אבל זה כסף שכולנו נצטרך לשלם אחר כך. איפה צריך תיקון? זה ללא ספק. כולנו כאן באותה סירה וכולם דואגים לכולם, ובטח הממשלה דואגת, אלא זה משהו אחר. העניין הוא, עם איזה בעיה אנחנו מתמודדים? רוב משקי הבית וגם הממשלה מתמודדת עם הגל הקרוב. מה שלא לוקחים בחשבון, שאנחנו מדברים במקרה הטוב על משבר כלכלי עמוק של שנה, על זה שבחורף שנה הבאה זה יותר קשה מאשר עכשיו, והשאלה היא לא איך עוברים את הגל הקרוב, אלא איך עוברים את השנה הקרובה. וזו שאלה אחרת לגמרי, כי זו משוואה בלי פתרון. אם יש לחצי מהציבור, אין אוויר לשלושה חודשים, איך שורדים שנה? וכאן התחילה... ומה אתה אומר לאנשים? ושיש סוגיה כזאת, אז קודם כל, ברמה של הממשלה, ודאי שצריך תקציב לכל השנה להתמודד עם הסוגיה הזאת, אבל זה לא הרמה שלנו. ברמה שלנו, אנחנו צריכים לעשות פעולות מקבילות. מצד אחד, פעולות להרוויח אוויר ונשימה, ומצד שני, אין ברירה אלא לייצר יותר. אוקיי? ואנחנו צריכים לפעול בשני הדברים האלה, ואני מחלק את זה לחמישה צעדים ככה מהירים. הצעד הראשון זה כמובן להיכנס מיד לתקציב חירום ולחתוך בכל דבר. למה לחתוך כל דבר? להרוויח זמן. אף אחד לא ירוויח מזה שאנשים יקרסו, גם לא עסקים שצריכים אותנו, שקונים, אבל אנחנו חייבים להעביר לנשימה. זה אחד, פשוט לשמור כל שקל, okay. ואני מדבר ממש לצמצומים, אפילו אם אפשר לדחות טיפול שיניים, לדחות טיפול שיניים. דבר שני, לשמור קרן חירום כמה שאנחנו יכולים, כי נצטרך את זה איפשהו אחרי החורף הזה, ולשמור את הכסף. במצב שגרתי צריכים 6 חודשים של קרן חירום. הדבר הבא זה לשמור על דירוג אשראי, כמעט בכל מחיר. קל לאבד אותו. לוקח שנתיים הכי קרוב לקבל אותו, ואנשים לא מבינים את המשמעות הזה, אבל יש איזו משמעות כבדה לכל אדם שבא לבקש אחר כך אשראי. זה מאות שקלים בחודש, וזה ספרים... איך שומרים על דירוג האשראי? מה? איך שומרים על דירוג האשראי? צריכים להיות ילדים טובים עם הבנקים, מול הבנקים, אבל... קודם כל, כל אחד צריך לדעת מה דירוג האשראי שלו. אני יודע איך שומרים, אבל נורא קשה בתקופה הזאת לשמור. כי תראה, זה רק עניין של מצג. מה המצג שהבנק רואה, מה המערכת הפיננסית רואית, ולעומת מה מצבך הכלכלי, ואם אתה מודע לדבר הזה, ככה לדוגמה. דוגמה מסוימת. אני אגדיל את מסגרת האשראי, דירוג האשראי שלי ישתפר. אני אחרוג מהמסגרת שלי, הדירוג ירד. ויש לנו עוד דברים לעשות. אוקיי. בתוך העניין הזה. אז זה רציתי להגיע. אוקיי. עוד שני דברים. שני דברים אחרונים. לשמור על הנכסים. לשמור על הנכסים, כי אנחנו לפני עלייה ברמת הסיכון בהשקעות. כל אחד חייב לשבת עם עצמו בעניין הזה. והדבר הכי חשוב, זה באמת מה שהציבור התחיל לעשות ולשאול את עצמו, איך אני יוצר לעצמי מצב שאני יוצר או הכנסה נוספת, או נכס נוסף. אני כבר מנהל קמפיין כזה כבר כמה חודשים, קמפיין חברתי שנקרא נכס לכל עובד, ומפתחים את שרירי העושר, ויש אגב מאות שעות של הדרכה חינם, פשוט מחפשים בגוגל, מפתחים את שרירי העושר, ועשי אגב, ביום שישי אנחנו עושים מחר. מחר. עושים כנס, הזמנתי כמה אנשים שעבורי מנטורים, כמו חברת הכנסת אילת שקד, כמו אלי אלעזרה, כמו אבנר סטפאק, אנשים שהם בכירי שוק ההון או בכירי... כנס אינטרנט חינמי? כנס חינמי לגמרי, שנקרא ממשבר לצמיחה, מי שרוצה לשמוע, 3-4 שעות של עצות איך לעבור את המשבר הזה. אוקיי, יפה. גיל אורלי, מנכ"ל יבולים זהות עסקית, אני מקווה שאנשים קצת מקשיבים, כי סך הכל צעדים חכמים ונכונים ונחוצים. אנשים מבינים, הם מבינים. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. ואנחנו עוברים לגוף שהכי לא עוזר לנו בימים האלה, ולאלעד מלכה, שהוא מנכ"ל האינטרס שלנו, ושים לב שאני כבר זוכר. הכבוד. האינטרס שלנו. ואלעד, אתה בא עם סיפור הזוי ומוזר על הגננות והסתדרות המורים במדינת ישראל. שוב ההסתדרות שכל מה שאנחנו עושים, כל הדברים הטובים שאנשים האלה עושים, ותישארו מאוחדים. אני בעד, אני לא נגד, אני רוצה שתישארו. אני דואג שתישארו מאוחדים, ותפרגנו לממשלה מה שהיא עושה, ותרצו יותר ותעבדו מולה. זה לדעתי, סליחה שאני כזה זה. דוחף אותך. ויש פה עוד בן אדם טוב שעושה טוב, ואתה בא עם, אתה גם בן אדם טוב, אבל אתה בא עם סיפור פחות טוב. כן, אנחנו מדברים על ניסיונות לחזרה לשגרה של המשק. כמובן, גני ילדים. לי יש ילדים גם בגילאי גן, גם בגילאי יסודי. אני מעריך שאני לא היחיד במדינת ישראל. וכולנו מבינים שחזרה לעבודה ולשגרה תלויה גם בזה שיהיו מסגרות חינוך. והגנים חזרו. עכשיו, הגנים חזרו, אבל עם רמת סיכון מאוד מאוד גבוהה. למה אני מתכוון? גננת היום עובדת בגן ילדים,
חמישה ימים בשבוע, יום נוסף חופשי, אם היא אימא, יש לה עוד יום חופשי פעם בשבועיים. בזמן הזה מגיעות לגן, גננות רוטציה, גננות משלימות. הגננות האלה יכולות לעבור 4 או 5 גנים בשבוע. הן נחשפות ל-120 ילדים בשבוע. אם הם ייכנסו לבידוד, 120 משפחות ייכנסו לבידוד. אם הן יהיו חולות מאומתות, הן גם נחשפות יותר ילדים ויכולות לחלות, וגם אם הן יחלו חלילה, הן יכניסו הרבה יותר ילדים לבידוד, וזה כמובן פוגע בשגרה, פוגע בשגרה בכל דבר אפשרי. הפתרון הפשוט היה, בואו נוותר על היום החופשי הזה באמצע השבוע, נעביר אותו ליום שישי, כל הגננות, יום חופשי שלכם יהיה ביום שישי, ותעבדו ראשון עד חמישי, המשק יוכל לחזור חזרה לעבוד. זה נשמע משהו שהוא מסט בתקופת הקורונה. אבל יפה בן דוד לא מרשה. מזכ"לית הסתדרות המורים אומרת בצורה הברורה ביותר, לא מזיזים ימים חופשיים לימי שישי. אגב, רגע, קודם כל זה הזוי. זאת אומרת, הסתדרות המורים, גם יפה בן דוד אמרה, לא נוותר על אף יום. אם מבחינתם יש קורונה, אז הוא לא מעניין אותנו. אנחנו לא במצב חירום במשק כרגע, ממש לא. כן, אנחנו לא. אנחנו לא במצב חירום, שמעתם? הסתדרות המורים אומרת שאנחנו במצב חירום. אבל תגיד לי, רגע, אז יש שר חינוך, גנרל, בן אדם רציני, חזק, מה קורה? אני לא צריך לשאול אותו. תראה, הוא נכנס לתפקיד בסערה. הוא בא ואמר, נכנס, איך הוא נכנס לתפקיד שנה שעברה, מי שזוכר, עם אותה יפה בן דוד, לא נשחרר אפילו יום, הוא הלך עד לבית הדין לעבודה, ונאבק לשחזירו 9 ימים. בית הדין לעבודה פרסק נגדו, ומשם קורית איזושהי פרסה. קורית איזושהי פרסה, והוא נכנע בכל שלב בתהליך הזה. אגב, זה מרתק לראות, כי הסייעות בגני הילדים לא מוגדרות בהסתדרות המורים. מה עשו רשויות מקומיות? אמרו לסייעות, גבירותיי, יום חופשי יהפוך להיות יום שישי, תעבדו ראשון עד חמישי. אין פחות חשופות להדבקה, והם ידבקו. כלומר, ההיגיון שמה, ההיגיון, כולם מבינים אותו. אבל יש איזשהו חסם על הבריאות שלך ושלי, על השגרה של המשק, קוראים לו הסתדרות המורים, ואי אפשר לזוז מזה. והנה, הסתדרות המורים פוגעת בגני הילדים, פוגעת בבריאות של הילדים, פוגעת בבריאות של הגננות, מחליפה. הבריאות של הגננות, הבריאות של גני הילדים, השגרה של המשק, הכל בגלל חוסר מוכנות להעביר יום חופשי לסוף שבוע, ליום שישי. מה עושים אלה? תראה, כולם פה תורמים, אתה יודע, אין היגיון. יש פה אנשים שתורמים, שמים את הדם שלהם על הרצפה, ולא מוכנים להעביר יום חופש מיום אחד ליום השני לתקופת הקורונה בלבד. מה עושים עם זה? צריך לומר את זה בצורה הפשוטה. כמו כל... פנית למשרד החינוך, פנית לשר החינוך. פניתי לשר החינוך, דיברנו איתו על זה. בוא נגיד, תשובותיו לא משכנעות, אני אשאיר לא להסביר לתקשורת, לא לי. הוא צריך להסביר את זה, לא אני. אבל אני אומר את זה בצורה הפשוטה. זה עוד תסמין למונופול שקוראים לו ההסתדרות. המונופול על הכוח שנקרא השביטה. ועם גננות שובתות, ויפה בן דוד אימה עכשיו גם בסכסוך עבודה. כלומר, אחרי כל מה שנכנעו לה, יודעת בסכסוך עבודה, אין גבול לחוצפה, ויכולה להשביע את גני הילדים, והכוח הזה שיש בידיים לארגון אחד, הוא לא פרופורציונלי. אנחנו חייבים, א', להגביל שביתה בשירותים החיוניים, כולל בחינוך. דבר שני, להפסיק עם הדבר הזה שכל העובדים במגזר הציבורי, ובכלל, באופן כללי, כמעט אוטומטית מוגדים בהסתדרות. יכולים להיות עוד ארגוני עובדים. חלקם יראו את הדברים אחרת. יש את ההסתדרות הלאומית. מה עם ההסתדרות הלאומית? היא אותו סוג... היא לא לגמרי, נאמר את זה ככה, היא באותה אג'נדה פחות... היא פחות אגרסיבית, כי כשיש לך פחות כוח בידיים, אתה פחות אגרסיבית. אבל עדיין חוק השליש חל עליהם, ועדיין הם... אולם חל חוק השליש ודברים שכאלו, אנחנו נראים היום על חוק יסוד חופש ההתאגדות. ואת יודע מה? שר החינוך... למה אנשים מפחדים מההסתדרות? זה קטע של... זה גם כוח פוליטי, זאת אומרת, מפחדים מהשביתות, אבל זה כוח... פוליטי? א', זה כוח פוליטי. כן. אנחנו לא יודעים את זה, כי יש לנו שקיפות, אבל כמה משקיעות המשקיעה ההסתדרות בהשפעה פוליטית בתוך המפלגות? כן. אנחנו לא יודעים את זה, כי אין שקיפות על ההסתדרות. זו אחת הבעיות. אבל אני אגיד מעבר לזה. אני אומר לשר החינוך ולכל שר אחר, בצורה הפשוטה ביותר שאפשר, צא לקרב, מקסימום תפסיד. הרי כל ציבור ההורים יהיה מאחוריך. אתה הלכת לקרב על חופש הגדול בחודש יולי. כל הציבור. הפסדת, אבל אנחנו ההורים אמרנו, וואלה, הנה מישהו שפועל בשבילי. לא רק כל הציבור יהיה מאחוריו, גם הציבור העסקים, העצמאים, כולם. בוודאי. זה כזה טמטום. יצאנו ביחד להפגנה על זה, בוודאי. היינו בהפגנה, בנושא ההסתדרות. הנושא הזה הוא... נכון, השולמנים היו חלק, היו שותפים בכירים בדבר הזה. חברים, אנחנו צריכים לסיים. אלעד מלכה, האינטרס שלנו, תודה רבה לך, גיל, תודה רבה. חברים, תעשו לי טובה, תעבדו מול האוצר. אני יודע שלשר האוצר יש הרבה כוונות טובות והרבה רצון טוב. ת,
תעבדו מולם, תפגינו, זה בסדר, צריך שישמעו אתכם, צריך הכל, אני אומר לכם מה דעתי, תפגינו זה בסדר, אבל תכירו גם את הטוב, תשתפו פעולה, תפגינו גם לא רק נגד הממשלה, תפגינו אולי גם נגד הפגנות בלפור, ונגד כל אלה שמקבלים, אתם יודעים, את כל ההטבות. אנחנו נשמור על האחדות של כולם, זה קשה גם ככה. לא יכול להיות, תקשיב, לא יכול להיות, וגם ככה קשה. לא יכול להיות שבהפגנות בלפור, שאני קורא להם מסיבות הקורונה המופקרות בבלפור, לא יכול להיות ששם המשטרה תאשר 20,000 איש, וזמרים, ואומנים, ומה שלא יהיה, וקיסריה סגור, ואמפיס, לא יודע איפה סגור, ואין הופעות, ואין אירועי תרבות בחוץ, ואין כלום, וענף התרבות מתרסק, ואת זה מאשרים. אז תפגינו לא רק נגד הממשלה, גם נגד, תפגינו גם נגד אלה שמקבלים פריבילגיות, שהורסים את כל המרקם החברתי, וגורמים לכם אחר כך להפסיד כסף. חברים, תודה רבה. אנחנו סיימנו אחרינו ריקלין, הפעם לא בכיכר הבימה, אלא בכיכר רבין עם הפגנת העצמאים. אנחנו נתראה בשבוע הבא, להתראות.